שלום לכם, אני דקל בנו, חידונאי ומחבר תשבצים. בתשבץ רגיל ובתשחץ, הניסוחים המילוניים הם יבשושיים בדרך כלל וחוללים את כל המילים שכולם מכירים ולמדו לפסיכומטרי, עיר נמל בארץ, חיפה. במתמסע יג, אתם כבר יודעים את התשובה בעל פה, נמאס. תשבץ היגיון, לעומת זאת, הוא יצירה בפני עצמה, והיא זוכה לטיפול אישי ומיוחד של המחבר. כולם שואלים אותי, מאיפה אתה מביא את כל ההגדרות האלה? איך אתה חושב עליהם? הכל מתחת לאף. אני שומע במשחק כדורסל זריקת התאבדות, וזה מזכיר לי עירוי של אדם שקץ בחייו. כל כותרת שנייה בעיתונות, למשל, היא הגדרת היגיון בפוטנציה. כתבה על הלבשה תחתונה זוכה לכותרת העולם התחתון. שלג בירושלים, בירה לבנה, בירה לבנה. אני נכנס לסופר, הקופאית שואלת אותי, משהו מהמבצעים? אני ישר חושב על חומת מגן או על עופרת יצוקה. קופה מהירה, מזכירה לי גורילה זריזה. שלט של כל המקומות דפוסים. התכווצות שרירים טוטלית בכל הגוף, כל המקומות שלי דפוסים. כובש לבבות, זה מישהו שמכין ארטישוק בחומץ. ממלא מקום, מזכיר לי רופא שיניים שממלא, סותם לנו את החור בשן. אני נתקל בלא מעט אנשים ששואלים אותי, איך פותרים תשבץ היגיון, תעזור לנו, איך מתחילים, מה החוקים, איך ניגשים לתשבץ כזה. חברות וחברים, תשבצי היגיון אינם מפחידים כל כך כפי שהם נראים. מילת אזהרה קודם זה ממכר. לא ידוע על אדם שהתחיל לפתור תשבצי היגיון והפסיק עם זה. אתם מוכנים? קבלו כמה טריקים. בתשחץ אנחנו נראה הגדרה סדרה של יונקים קטנים. תשובה מחרסמים. נחמד, לא יותר מנחמד. בתשבץ היגיון, מה שעשה סוחר הנרקומנים זה מה שעושים הבונים. מה עשה סוחר הנרקומנים? מחר סמים. מה עושים הבונים? מחרסמים. נתקלתם פעם בהגדרה מינרלים בטבע, מילה אחת שבע אותיות? כמעט תמיד התשובה היא יהלומים. ובתשבץ היגיון, כך עונים לטלפון בימים קשים. כך עונים לטלפון, כולנו יודעים, הלו. בואו נכניס את המילה הלו לתוך ימים. מה קיבלנו? יהלומים הם אבנים קשות מאוד, ולכן הקשים הם היהלומים. בונה, יוצא בדפוס. שתי מילים, ארבע ושלוש. יוצא בדפוס, רואה אור. פתרנו, איזה יופי. ובתשבץ היגיון, מתפרסם מכל כיוון. שתי מילים, ארבע ושלוש. הפתרון הוא רואה אור. אז מתפרסם זה רואה אור, אבל למה מכל כיוון? בואו נקרא את רואה אור משני הכיוונים. מה קיבלנו? פלינדרום, מין משקה, תה עם לימון. סיפוק, אבל לא סיפוק גדול. ובתשבץ היגיון, מה שותה עולה מתימן? מה שותה? תה עם לימון. למה עולה מתימן? בואו נערבב את סדר האותיות. סיכול אותיות של עולה מתימן, קיבלנו תה עם לימון, אנחנו פותרים את זה, כבר מעלים חיוך. הטכניקה הזאת נקראת אנגרמה. וכעת קבלו את התעלול האהוב עליי מכולם. הגדרות המבוססות על פי שמיעה. לדוגמה, הורה לא ביולוגי. שתי מילים, שלוש וארבע, הפתרון, אבא חורג. ובתשבץ היגיון, נשק בלתי קונבנציונלי הוא קטלני, אבל אין מדובר בביולוגי. השין בסוגריים מרמז שמדובר בהגדרת שמיעה. הפתרון הוא אבא חורג. בשמיעה זהה בדיוק, אנחנו מקבלים אבך הורג. כתיבת תשבצי ההיגיון היא אהבת נפשי הגדולה. יש כאן משהו אחר, משהו שונה. כל מה שצריך זה לצאת מהקופסה. מילה שלי, כל אחד יכול וכל אחת יכולה.